מעין לי, אני צריך במכתב הזה יותר. מה עוד יש פה? מה זה? טוב, מזה אני אלך לדגמה, נראה מה היא אומרת, מה זה בכלל. רגע, זה נראה מקדימה. מצחיק שאני לא כזה מבין גרמנית, אבל... כל מיני דפים במגיסטרט, שאנחנו נשמור עליהם. מי יודע מה צריך את זה. אוקיי. טוב, זה... זה ממצדה. מה הם רוצים? שוב פעם, הולך עם זה לדגמון. בחורה שאוכלנו פעם מכתב, בקשה על משהו. מכתב, דברים משנים של מטרו. זה צריך לבדוק, אם זה נמצא ברשומות שלי או לא, מה זה בכלל? על מה מדובר? מה זה הדברים האלה שיש פה לפעמים? טוב, נראה לי שיש פה דגים, דברים כאלה חשובים. בוא נראה אם זה נמצא ברשימה. אנחנו ניכנס פה. דוקומנטס. דוקומנטס נלחץ על זה וכאן בוא נבדוק מה יש בוא נחפש כבר הולף דובר פה על סכום 149 בוא נראה אם יש פה 149 149 בוא נראה is no entries matching 149 יש לי פה חשבון. מה עושים? מה עושים? איזה תאריך זה? מרץ 19. בוא נחפש לפי מרץ 19. מרץ, אפריל מרץ, ABC. מרץ 19. אין שום עוד 19 למרות שקנינו. אז צריך להכניס את זה לחשבון. זה נשאר פה לטיפול מיד אחר כך. זה... חשבון ישן של אגדות שבו נבדוק אם זה נכנס. בטוח שזה נכנס, אבל בכל זאת צריך לבדוק את זה. 156 יורו. אז זה יכול להיות. נקודה שמונה, גם זה לא נכנס? גם זה לא נמצא? מה? אז זה יכול להיות. תאריך 17 למרץ. האם זה יש פה? הנה, אני רואה פה. הנה, מי אמר שלא? הנה, עוד פעם, בוא נחפש. 156. מה הנה פה?
אבל הוא כן נמצא. הנה. למה הוא אומר שזה לא נמצא? No more result found. Looping around. מה זה looping around? טוב, בקיצור מצאתי, אבל זה משהו שצריך לבדוק. טוב, מצאנו. אז זה הולך לחשבונות, בטח יש לי את זה כבר בחשבונות, אבל שילך עוד פעם. אם מצאתי עוד עותק, שתיכנס עוד עותק. אוקיי. זה דבר ישר שהתפסתי. על מה מדובר פה בכלל? על מה נלקנת? אתה חושב עכשיו? את הזבל? נסיים את העסק פה. המטרו הזה נבדוק את זה אחר כך. טוב, זה סתם מיירת, מפה. מה זה? מה זה? תמונות הפוכות? אה, ככה. נראה ככה. קלמברג? זה היה כזה מצחיק, הלכתי לשם, חשבתי שאפשר יהיה לעשות שם מדורת ל"ג בעומר, בסוף קפצו עליי כמה נזירות, אמרו איס, הופתעתי לגמרי, וזה מסתבר שזה מרכז מבקרים, כנסייתי, או בעצם מרכז נופש של הכנסייה. קיצור, זה היה מגוחך לגמרי. הנה. שזה באמת בעלייה לקלנברג, זה מקום מאוד יפה. חבל, אי אפשר לעשות שם שום דבר, זה לא מעניין. אוקיי. ממשיכים הלאה. מה זה? בימים הם נתנו לי את התפריט שלהם, כי חשבתי שאפשר לעשות שם משהו, אמרו לי בוא תיקח תפריט. מה אני אשים תפריט? תן לעשות את זה. הולך לפח. אוקיי, נשאר קצת לכלוך על השולחן. כמובן, הכל יורד לפח. זה לפח וזה לפח, המכונה הגדולה הזאת צריכה להיכנס לארון. היא נכנסת לארון, ולידה נכנסת גם הקופסה של הוידאו. ו... תסגור את הארון הזה. אז מה יש לנו פה? יש לנו את הסידורים לטפל, יש לנו את הדברים, הקבלות הפרטיות לקחת הביתה. חייבים לשלוח מהר מכתב, ולטפל גם, ולטפל בכסף שנכנס, לשלם את החשבונות. ולעשות תור לרופא, לתורים כלומר, זה הולך הביתה, סתם דפים, תהיה איתנו. אז גם זה בעצם הולך איתנו, אבל צריך להפריד את זה בבית. אם ככה נשארנו עם זה ועם זה. ואנחנו הולכים לדגמר.